קורה אנשים הנשמע. היום אנחנו נמצאים בבוואריאן מוטורס, והיום יש לנו שני רכבים מאוד מאוד מיוחדים, פרארי 488 פיסטה ופרארי 812. אז בלי דיבורים מותרים, יאללה מתחילים! שני רכבים מאוד מיוחדים של פרארי. פרארי שמיועדת כולה למסלול ופרארי שהיא גרנד טור. הפרארי 488 פיסטה מגיע עם מנוע 3.9 ליטר V8 טווין טורבו עם 720 כוחות סוס ו-78 קגם לגלגלים האחוריים. וזה המנוע V8 הכי עוצמתי שפרארי אי פעם ייצרו. 0-100, 2.8 שניות. מהירות מרבית 342 קמ"ש. פרארי מציינים שהם לקחו המון השראה וטכנולוגיה מרכבי הפורמולה וה-GT3 שלהם, ואחת מהדוגמאות הן תא המטען הקדמי שפרארי הפכו אותו לאסדק, שזה אומר שהחלק הקדמי מזרים אוויר מלמטה דרך האסדק ויוצר כוח משיכה כלפי מטה על החלק הקדמי והקל של הרכב. מבפנים, כמו שאתם רואים, על כל כאן אלקנטרה או קרבון פייבר כמו שאתם רואים בדלת, ויחסכו בפנים הרכב כמה שיותר משקל. כלומר, פרארי הוציאו מפנים הרכב כל מה שלא חיוני, שטיחים, רדיו, תא כפפות, והחליפו חומרים בחומרים קלי משקל כמו קרבון פייבר ואלקנטרה, כדי לחסוך כמה שיותר במשקל ולהגיע למשקל נקי של 1280 קילו. וכל כך חסכו במשקל שהכיסאות כאן הם כיסאות בקטים לא חשמליים, כי כיסאות חשמליים מוסיפים משקל. וה-812 הזאת בצבע אדום, Red Russo, שזה צבע מאוד קלאסי, אבל מה שיותר קלאסי זה המנוע. מנוע V12, 6.5 ליטר, אטמוספרי, עם 800 כוח סוס ו-73 קגם לגלגלים האחוריים. 0-100 קורה תוך 2.9 שניות, ומהירות מרבית של 340 קמ"ש. ה-812 יותר רכב GT, גרנד טור, שזה בעצם אומר רכב ספורט שהוא נוח מאוד בשביל נסיעות הרבה יותר ארוכות, שיהיה לו עדיין את הכוח, אבל הוא עדיין מאוד נוח. וכמו שאתם רואים, הפנים של ה-812 הוא הרבה יותר יוקרתי, הרבה יותר מתאים ליום יום, אם אפשר לקרוא לפרארי 812 מתאימה ליום יום, אבל היא יותר נוח. כלומר, כיסאות מרופדים באור לבן יפהפה ומשולבים עם אלקנטרה, כאן היופי הוא יותר חשוב, כל האלגנטיות. כאן יש גם מסך, אני לא יודע אם זה ידלק שהרכב כבוי, הוא לא ידלק. ויש לנו גם את ההגה החדש של פרארי, שלדעתי נראה הרבה יותר עתידני ומתאים לפרארי המודרנית. אבל שלא תטעו, לרכב הזה יש את הסאונד הכי פראי שאי פעם שמעתי. טוב חברים, זה הכל היום, תודה רבה שצפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תשאירו לייק, שייר וסובסקרייב. זה היה בריף קטן על הפרארי 488 פיסטה ועל הפרארי 812 שנמצאות בזה הרגע בבוואריאן מוטורס והולכות ללכת, כי הבעלים קנו אותם. נתראה בסרטון הבא.